בין חסדי הקדוש ברוך הוא שהם לקראת אחרית הימים, השקל היום הפך להיות מהמטבעות החזקות בעולם. הסיפר יהודי שהיה במזרח אירופה, אם פעם נתנו דולר לאנשי המקום היה השמחה שאצלהם, היום מהשקל זה השמחה, אם נותנים למתנות של מטבע שקלים, זה שמחה אצלהם, אצלהם השקל היום יותר חשוב להם מהדולר. איפה זה רמוז בתורה? רמוז בתורה בברכת משה ונפתלי, שם נפתלי. כתוב, כימיך עד אביך, נושא זולון, כתוב, כימיך עד אביך. רש"י מפרש, אחד הפירושים של המדרש, מה זה ימיך עד אביך? אביך זה מלשון זרימה. שמה הכוונה? של עתיד לבוא, תהיה כל כך הרבה ברכה בארץ ישראל, עד שכל הכסף של העולם יגיע לארץ ישראל. איך זה יגיע? יבואו לקנות, וארץ ישראל יספק כל מיני דברים, שם הרי שמדבר יותר על הגידולים, החקלאות, שזה היה למעשה הדבר הכי חשוב בחברה של פעם, המזון. החברה שלנו היום בנויה מהרבה דברים אחרים גם כן, מוצרים תעשייתיים, אבל זה אותו עניין. אז רש"י למד שכאילו יבואו לקנות חיטה או פירות אחרים, כמו שכתוב, ציון מכלל יופי, שמקור השפע בעולם בא מארץ ישראל. ולכן אנשים היום משקיעים הרבה כסף בארץ ישראל. הרבה חברות של עמים שונים רוצים להשקיע את כספם במקום שהם הביאו ברכים טובים, משקיעים את זה בארץ ישראל, כי בארץ ישראל יש תעשיות מפותחות מאוד ברוכה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, כל מיני פטנטים שרחוקים בעולם. מי שעוסק במוצרי ייצור שקבועים כל השנה לרכוש דברים חידושים שמתפתחים בארץ, הוא סיפר לי שפעם שנה אחת הישראלים מסרו בארצות הברית רישום פטנטים יותר מה שבני המקום רשמו. אז זה מסביר לנו מדוע השקל יותר חזק כמעט מכל המטבעות, אולי באמת מכל המטבעות. מדוע? כי אנחנו נמצאים באחרית הימים, כתוב וירבך ויטיבך מעבודתך, שכשנחזור לארץ ישראל יהיה לנו יותר ברכה מה שהיה לאבותינו. ולכן אני חושב שזה הסבר למה השקל בימינו כל כך חשוב. כי אנשים באים להשקיע פה בארץ כדי לקבל מהברכה שהקדוש ברוך הוא חנן את עם ישראל בארצו, וזה הופך להיות עניין כלכלי מדרגה ראשונה. הם משקיעים פה וזה עוזר גם לנו, וככה זה. אז אנחנו רואים איך שכל דבר ודבר רמוז בתורה, וכמו שאנחנו מנסים להסביר על כל דבר את העניין הזה איך כל דבר עמוד בצורה, וזה נתן לנו חיזוק. אז כמו שאנחנו דיברנו שהתפקיד שלנו, הדור הישן, להפנות תשומת ליבם של אלה שהיו בארץ, שהם באו אל המוכן ונחלה ולא שמים לב שכאן התרחשו דברים מאוד גדולים, שכלכלת ישראל תהיה כלכלה מהחזקים בעולם. וכל החלשייה, זה אומר משה בברכתו, כל ימיך דבריך, כי פשטות שמה קצת קשה להבין את העניין הזה באופן פרטי, משהו פרטי זה, אלא אם זה עניין הכללי של כלל ישראל, שכלל ישראל זוכה ויזכה הלאה, הרי זה מובן לנו. עוד נושא אחד, אני רוצה כל פעם יותר ויותר להביא את העניינים של המקורות. אחד הדברים הנפלאים זה המים. ארץ ישראל היא מקור המצאות איך פותרים בעיות של חוסר מים. כל מקום יש
בעיות עם מים. לא מדבר אותו מרזות שיש יותר מדי, ובחוף יש שם יתפונות כבדים שגורמות גם לאסונים כבדים. לא, לא זה אני רוצה להגיד. אני רוצה לדבר כאן על הטפטפות, על כל מיני דברים, כל מה שישראל זכר את כדי לא יכול לתת לנו כאן חוכמה גדולה. כל מיני עניינים של מים, זה רמוד מה שרזל אומרים, לומדים זה בפסוק באיוב. אל נמתיר לארץ לא איש, זה אחד, וגם כן, על הגשם, אומרים חזל, עד לתל, מטר, מטר וחוצות, כתוב שם, על פני ארץ וחוצות. ראשים חזל, מה זה ארץ? ארץ ישראל שותה תחילה, אומות העולם שותים רק את התמצית. ואכן, סידור השקיות של מים, שנלחם נגד המדבריות שמתפשטות וחוסר מים בעולם, עיצות שכלל ישראל מירושלים מעניק בשפע לעולם כולו. וזוהי העניין שחשוב לנו לדעת מה תפקיד ברכת יעקב. ברכת יעקב הוא יקרב את הגוי אל עם ישראל.